בפנים יש פסל אינקאי בתוך העיגול, שיש בו גם קונדור, גם נחש וגם פומה. ספרדים באו הנה, שלושה חיילים ספרדים הגיעו הנה, שבאו לחפש את הזהב עבור השחרור של הטוואלפה, מתארים שהכל היה כאן טרסות, על הטרסות היו פקטות של אינדיאנים, ימות רואות באחו, עיקרים עובדים בשדה, והכל הכל היה עשוי מזהב טהור. לקח הספרדים שישה שבועות להתיך את הכל הזהב הזה למטילים. שמה ונידת אל סול, רואים? משם באנו. אני חושב שזה פה אנשים. הנה, חדר גדול, איך אנחנו יודעים?